Espérate. שמירת שבת מביאה לגאולה השלמה. כפי שאומרים חז"ל במדרש רבה, אין ישראל נגאלים אלא בזכות השבת, שנאמר ישעיהו פרק ל' פסוק ט"ו: בשובה ונחת תיוושעון. קשר שבת לגאולה מתגלה מהערך המספרי הקטן של שבת וגאולה, שניהם 9 בגימטריה קטנה. 9 מספר שמביע את הנצח והשלמות. קשר משיח לשבת מתגלה גם מהגימטריה של המילים שם המשיח, ששווה גם למילה שבת עם הכולל. בקדושת שבת גנוז המשיח, שמירת שבת כראוי מביאה את המשיח. לכן חילול שבת בגימטריה ביאה את המשיח, היות וחילול שבת עומד כנגד ביאת המשיח, כשם שנחש עומד כנגד משיח ועשיו כנגד שלום. אם כן, בשמירת שבת תלויה גאולתן של ישראל, ולא פלא לכן שהשטן מנסה לעשות את כל מה שאפשר להוות חילולי שבת בישראל, כי הוא יודע כי הסוף מגיע. וכפי שהאדם הגוסס מתחזק, מנסה למצות את כל חלק החיות שבו, וכמו שהנר לפני שנחווה אותו דבר, כך גם השטן שמגיש לסופו קרב ובא, עושה את כל הממצים לתפוס כמה שיכול. בשעה הליקוטים תהילים צליגים על אומר גורי ארי על הפסוקים שם: השם הלך גאות לבש, האותיות גאות לבש הן אותן האותיות של המילים גואל שבת. בראשית הבריאה רצון השם היה ישראל. כשעלה ברצונו לברוא עולם, אומר הזוהר הקדוש, ישראל עלו במחשבה. רצון השם היה ישראל, מה שנראה מהגימטריה השווה של רצון השם ישראל, שהם ביחד 913, כמו המילה בראשית 913. רצון השם ישראל היה ביסוד הבראשית, ראש בית העולם. שלום הולכים ביחד, שיהיה שבת, יהיה שלום. כשאין שבת אין שלום, כי שלום לשמו של הקדוש ברוך הוא, וגם שבת שמו של הקדוש ברוך הוא. וכדי לזכות לשלום צריך גם לזכות לשבת,
לשמור את השבת כראוי, ואז יבוא השלום המיוחד שכל כך מייחלים לו. שבת מלוכה, כשחיים חיים של מלוכה, של מוח, כשאמרנו חיים שקשורים לשורש, למקור, חיים של אמת, שהאלף מחוברת לאמת ולא מנקים מהאלף ונשים את חס ושלום, חיים שאדם חי כאדם אלף של את אדם ולא מנתק מהאלף ונעשה אדם, חיים של ארץ, שאדם חי בארץ אבל שיודע שהאלף, האלוקות, האלופו של אדם, הוא שמריץ אותה והיא רצה על ידו. כשאדם מנתק את עצמו מהאלף של הארץ, אז יש רק רץ, רק צרות ואיסורים. בלי אלף מת, בלי אלף צר, בלי אלף דם, בלי אלף הראש נשא רש ואני. האלף, האלופו של אדם, האולפן, עתרה, היא בעצם היסוד של הכל. Thank you.
ונוח מצא חן, אומר החתם סופר על המילה חן. המילה חן, המילה מגימטריה הפשוטה של ה-58, אבל כידוע, פיירי הקדוש, אותיות סופיות יש גימטריה שונה, כלומר, מם סופית, חף סופית, לפי הסדר, חף סופית היא 500, אחרתה 400, מם סופית 800, מם סופית 700, ואי סופית 800, וצדיק סופית 900, כדי שיהיה באלף בית 27 אותיות עם הסופיות, שלוש קבוצות של 999, 9 יחידות, 9 עשרות, 9 מאות. ונוח אתם סופר, הנוח מצא חן, חן לפי הגימטריה של האות הסופית, מם סופית, 700, אם כן חן שווה 708. אומר חתם סופר, 708, זה האותיות תף של חטא, תף של חטא, תף 400, שין 300, חטא 8, 708 תף של חטא. אומר חתם סופר, ותשחט הארץ לפני אלוקים, בין הבוא, ותשחט. שחיתות, שין חטא. מה קרה? את האותיות תף שין חטא שבקדושה הם תורה, שלום וחיים, הפכו אותו דור של יצרים ותערבות באמיות גזל וחמאס. אותו דור הפך את אותן אותיות של תש"ח לשחת, לשחיתות. אם כן, החן הזה, אם אדם לא מנצל אותו כראוי, אז זה יכול להיות חן שלילי, שאותו לוקח הנחש, גם הנחש יש את האותנים חטא, האותיות חן, אבל זה חטא, מלשון חטא, ואומר חמישים שערי תומה. כאילו הנחש זה מין חטא, זה 50 שערי תומה, זה חטא, זה שחיתות. אם כן, ככה אומר חתם סופר, דור נפלא. כן, אותו דור, דור הנביא, היה ראוי, כך כתוב בספרים, היה ראוי לקבל את התורה. אפילו נשמת משה הייתה באותה תקופה, בשגן ובשר, מה בכלי מנות, בשגן גימת למשה. הדור היה ראוי לקבל את התורה. רק אומר המדרש, אמרו, לא צריך, לא צריכים תורה, לא רוצים תורה. אני צריך תורה, התורה רק מצמצמת, מקלקלת, מקשה ליהנות מהחיים. הם רצו לחיות כמו בהמות. וקלקלו, קלקלו את עצמם, קלקלו את כל העולם איתם ביחד. והסוף היה דור המבול, והמבול והשחית ותשחט הארץ. וזה שאומר חתם סופר, תקופה שהייתה חייבת להיות תקופה של חן. תש"ח, תורה, שלום וחיים, בגלל קלקול, קלקול יצרים ותאוות, באמונים, התנתקות מהתורה, לא רוצים תורה, הביאה לשחט לשחיתות. כל רבותיי, אולי כדי לשאול את תש"ח, לפני 50 שנה, שנת הקמת המדינה, מה קרה לנו, לאיפה הגענו, לאיזה דרגה של שחיתות, איזו סטטיסטיקה נוראה של פשע, סמים, רצח, אלימות. כן, כן, כואב הלב. מה קרה לנוער? מה קרה לאותם שבאו מאותרים ביופי של מסורת, פירות מסובסלות, תמימות מסוכה את מהם, חן נפלא. ראה אותם, אותם,
כן, אז היה נפל, דרך אגב, גימטריה של אסון, 131, של אביב, אבל המציאות, המציאות קשה. כן, רבותיי, זה מה שקורה, שיש דור שיכול לזכות לתורה לשלום לחיים. חפשים שלום, רוצים שלום, רוצים חיים, רוצים תורה. מה קורה לצערנו? יום אחרי יום, רציחות, חבלות. מחפשים שלום, שלום שלום ואין שלום. כי השלום תלוי בתורה. כשיש תורה, תורה נקראת שלום. החדש ברוך הוא נקרא שלום. כדי לזכות לשלום, צריך לדבוק בתורה, בקדוש ברוך הוא שנקרא שלום. ולדבוק שהחיים לא מקשורים, ואז יהיה תשח. כן, זאת הייתה שנה מסוגלת. לא שאתה שנה מסוגלת, הרבה רמזים, הרבה רמזים לשנה תשח, עם הגאון לווילנה, ספר דניאל. כן, דברים שכתובים, כתובים בפירוש. כתובים לפני הרבה זמן, הרבה זמן לפני קום המדינה, על השנה הזאת שהיא שנה מסוגלת. אבל גם הדבר ידוע שזמנים מסוגלים, אם חס ושלום לא מנסים אותם כראוי, אז זה ההפך קורה. כפי שמסבירים מפרשים, שנת פקודה היא שנה של אש, של אור, שהם זוכים, היא נפכת לצער ואור, אם לא זוכים, הרי התוצאה היא צרה. וזה מה שרמוז באותיות פקוד. פקוד, זמן פקודה, עת פקודה. האותיות אחרי פקוד זה צרה או צער. זמן פקודה, יחד הזמן של כיפות חיים, זמן צרה. כן? גם זמן של צער, כשחוזרים בתשובה ומרצים בעיני השם.
השידור, שאלות, בעיות שרוצים שנעזור לפתור. עושים את המאמצים כמה שאפשר. זה חלק מהתפקיד של כל הנשמה. אם כן, ראינו את הכוח של השבת, של המנוחה, ודווקא זמנים שמיועדים לעלייה גדולה, בזמן של פקודה, אם אדם חס ושלום בוא במצב המתאים, יותר נכון עם ישראל כולו, אז חס ושלום את פקודה נהפכת ממש לא את החגמור. זמן שיכול להיות, כך אומר חתם סופר, זמן שיכול להיות, זמן של תף שין חט, כלומר של תורה, שלום וחיים, בגלל קלקול חטאים, נהפך לשחת, לשחיתות, כשל דור מבול. החתם זה בעצם תלמידו שבעל שם טוב שמביא את הרעיון הזה, הוא אומר על תף שין א' בספרו תולדות יעקב יוסף, יוסף ובנאה, נראה שתף שין א' תהיה שנת גאולה, שנת פקידה, כפי שכתוב, כתיסת ראש מישראל לפקודיהן, כלומר פקידה, תף שין א', ככה אמר תלמידו של בעל שם טוב לפני זמן רב, כ-200 שנה. ומה קרה בתפשין א', שיא השואה, 1940. מה קרה? מפקידה של גאולה נהפך לפקידה של חיסרון, של שואה. באמת, כך אומר המדרש, כי תישא את ראש. מדוע התורה השתמשה בביטוי תישא, תפשין א', ולא כי תמנה, כי תספור, למה תישא? אומר המדרש, הרמב"ן גם מביא את הדברים, מרחיב, כי לשאת את ראש, המשמעות של לשאת את ראש זה לרומם, להגביה את קרן ישראל, אבל זה גם לנתק, לחתוך, כפי שמופיע בתנ"ך, עם יוסף, הסיפור של יוסף, שר הטבחים, שר המשקים, שניהם ניסו להם הראשים, אבל זה ניסה ראשו למעלה, חזר להיות שר, והשני, ראשו ניתק, נלקח ממנו. זכור נשיאת ראש, לא זכור חס ושלום, להפך שואה. הנה, זה הלימוד